ניצבים לסנסנים תמיד יהיו הקבוצה הכי עבה, כמובן למעט אולי הניצבים של הבסיס, אבל בוא נגיד שזה דבר נפרד, תמיד הכי עבה. עכשיו, הרבה פעמים משתמשים בניצבים כפולים בסנסנים, וזה מאוד הגיוני, כי לא משנה כמה הסנסנים עבים, זאת אומרת, ההבדלי עובי בדרך כלל לא יהיו מאוד משמעותיים. ויחד עם זאת, הסנסנים חומר רך, קצת דרדלה הייתי אומר. אין להם את הקשיחות הזו להחזיק את עצמם במקום. אז יש היגיון בלהשתמש בניצבים כפולים. אני עצמי משתמש כמעט תמיד בניצבים בודדים, ופשוט שם לב לקליעה שלי יותר, ובעצם פיתחתי מיומנות קליעה שמאפשרת לי להשתמש בניצבים בודדים. ואני גם אסביר לכם את העקרונות, ואני חושב יש בזה עדיפות שקודם כל פחות חומר מתבזבז, וגם אנחנו מפתחים מיומנות. עכשיו, קודם כל בסנסנים עיקרון מאוד מאוד חשוב, זה שהמרווחים בין הניצבים לא יהיו גדולים מדי. אנחנו מדברים על חומר דק, חומר עדין. אנחנו צריכים שהמרווחים בין הניצבים יהיו בהתאם. אם אנחנו נקלע בסנסנים, כמו שאנחנו קולעים בערבה או במילת המסטיק, אוי ואבוי לנו. המרווחים צריכים להיות מתאימים לחומר, המרווחים יהיו קטנים, ואם המרווחים יהיו קטנים, הסל יהיה חזק ויציב. אז כפי שאתם רואים בסנסנים, אני פשוט עושה חיתוך במזמרה, אין צורך לחתוך בסכין, אין צורך לוודא שהחיתוך יהיה מאורך במיוחד או משהו, פשוט חותכים. הסנסנים נכנסים מאוד בקלות לבסיס. נראה לי שיש לי פה פי 14 בערך ממה שאני באמת צריך. אני צריך 32 ניצבים במקרה הזה. אני חושב שאני אעשה לכולם שפיץ, ואז אני אולי אבחר את העבים ביותר גם מתוך הקבוצה הזו, והם יהיו הניצבים שלי. אם אני לא סומך על שורת הנעילה שלי ב-100%, יכול להיות שאני לא אחתוך את כל הניצבים מראש, אלא אחתוך חצי, אכניס חצי ואז אחתוך עוד חצי ואכניס עוד. אז נתחיל. כמה להכניס כשמדובר בסנסנים? כמה שיותר אני אומר. סנסנים, שוב, זה חומר שנכנס מאוד בקלות לבסיס בדרך כלל. פה הבסיס עדיין די קטן, אז הם נכנסים בקושי. הם נכנסים בקלות וכדאי להכניס אותם כמה שיותר. במקרה הזה הם לא באמת נכנסים בקלות כמו שחשבתי. בואו נהפוך את זה לנו יותר קל להכניס בצורה כזו. אנחנו נפלס דרך. ואני מכניס במקרה הזה 2 ו-1. מקווה שהמרווחים האלה לא קטנים מדי ויהיה לנו קשה מדי לעבוד איתם. הרבה פעמים שעובדים ככה עם ניצבים כפולים, בהנחה שהמרווחים לא גדולים מדי, אפשר להכניס את הניצב, אם רוצים להכניס ניצב אחד לכל זוג, אפשר להכניס אותו באמצע, ממש ככה בין שניהם, אז הוא נכנס ממש בקלות וזה נראה ממש מגניב. במקרה הזה אני חושב שאני אכניס 2 ל-1, כי אני חושב שהסל הזה גם יהיה מתרחב, אז זה שהמרווחים פה קטנים, זה נחמד ויפה, אבל הם כמובן יתרחבו אחר כך. אז אנחנו נרחיב את הפתח. ברגע שמרחיבים עם דקר, הם נכנסים ממש בקלות, ואני מכניס אותם כמה שאני יכול. מעבר לזה שהעבודה עם כל השמש הענקית היא קצת יותר מסורבלת, ההכנסה של הניצבים והאורך של הניצבים הופך להיות מאוד בעייתי בשיטה הזאת. חלק מהניצבים יוצאים קצרים יותר, חלק מהניצבים יוצאים ארוכים יותר.
זה לא אחיד, זה מבולגן, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו לא יודעים כמה ניצבים יש לנו. כאן אני מכניס את הניצבים לבסיס, כל הניצבים באותו אורך, הכל הרבה יותר פשוט. אני אוהב הרבה פעמים ליצור את הרגלית הזו מהניצבים עצמם. יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. יתרון אחד הוא שהניצבים, בגלל שהסנסנים קצרים, אין לנו הרבה גובה לקשור אותם. כשקושרים אותם נמוך, קשה יותר להשחיל את הקולעים דרכם, בהתחלה, בשורות הראשונות, עד שהסל מקבל צורה. וכשאני עושה את הרגלית הזאת, אני לא צריך לקשור את הניצבים. ואז העבודה יותר פשוטה ונוחה. חיסרון משמעותי של זה, הוא שזה מקצר את האורך של הניצבים, והסנסנים זה גם ככה חומר קצר, ואנחנו מקצרים אותו עוד יותר. אז יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. לפעמים אני בוחר לעשות את זה, לפעמים לא, תלוי מה אני רוצה לעשות. אני מאוד אוהב את המראה של הרגלית הזו. מה שעוד נחמד בזה זה שאני יכול להשחיל את הקצוות בהתחלה לתוך הרגלית, וככה להתחיל את הקליעה שלי. עכשיו, אני תמיד אתחיל את הקליעה בשלושה קולעים. לא להשתמש ב4 קולעים בחגורה התחתונה. רק ב3 קולעים זו קליעה יותר יציבה, נותנת יציבות לניצבים הרבה יותר מהר, ומחזיקה הכל במקום. עכשיו בסנסנים אני עובד עם חגורה אחת בודדה, בגלל שבאמת העובי שלהם הוא פחות או יותר אחיד לכל האורך, אז אין סיבה, אני לא רואה פה סיבה לעבוד עם 2 חגורות או יותר, אני פשוט עובד עם חגורה אחת. אבל שוב, תלוי מה אני עושה, ויש כל מיני אפשרויות, וכל מה שתעשו זה בסדר בסופו של דבר. אז אני עובד עם סט אחד של 3 קולעים, ואני בדרך כלל אחליף צדדים, זאת אומרת אני עובד או עם 2 דקים ואחד עבה, או עם 2 עבים ואחד דק, וככה אני אתחיל. הרבה פעמים אני גם אוהב להתחיל עם אורכים שונים, ואז ההחלפות לא יצאו לי באותו מקום כל הזמן. במקרה הזה לא עשיתי את זה, אז בואו נעשה צעד אמיץ, זה פשוט פוף, נחתוך אותם באורכים שונים. ואחר כך, בגלל שכולה באותו אורך פחות או יותר, אז זה אמור להתאזן. כשאני עובד בשיטה הזו, אני מאוד מאוד מקפיד לעצב את הניצבים שיצאו החוצה, כי יש להם נטייה להיכנס פנימה, אנחנו לא רוצים את זה. בכלל, החלק הזה הוא החלק הכי חשוב בעיצוב הסל. פה אנחנו בעצם נותנים לסל את הזווית שאנחנו רוצים, ופה כל העיצוב מתחיל. החלפות, בדרך כלל אני אעשה החלפות רגילות. אפשר גם לעשות החלפה חד צדדית, ששני הקצוות יהיו בפנים, אם זה לא יוצא באותו מקום, זה גם בסדר. אחד מהדברים הכי קריטיים בקליעה בסנסנים, זה תשומת לב לקינקים. גם בבסיס זה חשוב, אבל בבסיס זה פחות קורה כמו שזה קורה בדופן. גם בוויילינג וגם בקליעה צרפתית, אם אני לא אשים לב למקום היווצרות הקיפול או הקינק, הקליעה שלי לא תיראה טוב. אם יהיה לי קיפול פתאום באמצע, ככה, שפיץ כזה, זה פשוט לא ייראה טוב. אנחנו חייבים לוודא שהקיפולים יוצאים בדיוק מעל הניצבים. תמיד לשים לב לדברים האלה. אני רוצה לוודא שהקיפול יצא ממש פה, או שלא יצא קיפול. במקרה הזה אין ממש קיפול שאפשר לראות. אני ממש דואג לעבוד עם אגודל יד שמאל ויד ימין ביחד, כדי לוודא שלא ייווצר קינק באמצע, ואם נוצר קינק אז הוא נוצר בדיוק מעל הניצב
הראשון שהוא עולה מעליו. זה מאוד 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 חשוב. זה משהו שישפר את מראה הסל בצורה עצומה. רק תשומת הלב לקינקים. זה משהו כל כך חשוב בסנסנים. בגלל שהם מתקפלים כל כך בקלות, חייבים לשים לב לזה ולהבין את האופי הזה של החומר והנטייה שלו להתקפל. אנחנו רוצים שהעבודה תהיה חלקה ואחידה. אנחנו לא רוצים פתאום שפיצים כאלה של קינקים באמצע שום מקום. זה גם פחות חזק וזה גם נראה רע. מאוד מאוד קריטי. עכשיו אני שמתי לב שאני בדרך כלל מחליף פשוט מכניס קצה עבה לדק, ואז כל הקצוות שנגמרים דקים וכל הקצוות שמתחילים עבים. לא חייבים לעשות את זה ככה, תחליפו איך שנראה לכם נכון. אתם יכולים גם לעשות סוג אחר של החלפה. אם כי בחגורה התחתונה אני ממליץ ללכת על ההחלפות הקלאסיות, החזקות האלה. מאוד מאוד מוודא תוך כדי העבודה שלי שהניצבים יישארו במקום, ואני רוצה לעצב אותם בדיוק כמו שאני רוצה. הולך מאחורי הניצב, מחזיק הכל במקום, מוודא שהניצב נשאר במקומו. ומהדק, הידוק. עוד דבר מאוד מאוד חשוב בסנסנים, להדק את האמא שלהם, כי זה חומר שקשה לו להתהדק. הוא תמיד דוחה את עצמו, תמיד נוצרים מרווחים, ואנחנו רוצים שהכלייה תהיה כמה שיותר מהודקת. אפשר גם להדק עם קלאפר, זה פשוט פחות יושב במקום ונותן לקפוץ חזרה למעלה. אבל באמת אם אתם לא רוצים להרוג את הידיים שלכם, אז אפשר לנסות להדק עם קלאפר. אני חושב שאחרי השורה הזו אני כבר אעבור לכלייה צרפתית. שימו לב שאין לי קינקים בחוץ. כלייה ממש על הקו של הניצבים. אחד היתרונות של הכלייה ב4 קולים על הכלייה ב3 קולים, היא שבמיוחד מאחורי 2, כמו שאנשים אוהבים לעשות, זה שפחות רואים דרכה. בגלל שיש לנו כאילו עוד כלייה, עוד קולע מאחורה, 2 קולים מאחורה, מקום אחד, הכלייה נראית יותר אטומה, וזה יותר יפה. אבל הכלייה הזו מחזיקה את הניצבים פחות חזקה. הכלייה של מאחורי 2 מחזיקה את הניצבים בצורה פחות חזקה, ולחגורה התחתונה זה ממש גרוע. אנחנו רוצים שהניצבים יוחזקו במקום כמו שצריך, והמאחורי האחד הזה מחזיק אותם באמת כמו שצריך. אחר כך בחגורה האמצעית והעליונה אנחנו יכולים להשתמש בכלייה ב4, אבל גם נדע שהיא, אף על פי שהיא נראית יותר טוב, פחות מחזיקה את הניצבים במקום, ואז אם אנחנו רוצים נגיד להדק את המקטע של הצרפתית ולנעול אותו עם שורה או כמה שורות של וויילינג, הוא פחות יוחזק בכליות שהולכות מאחורי 2, לעומת כליות שהולכות מאחורי 1. ואולי עוד דבר אחד לגבי כלייה של וויילינג, זה ששמתי לב שלהרבה אנשים יש נטייה לסובב את הסנסנים. כל הזמן מסובבים את הסנסנים. ואני פשוט לא מבין למה. חבל על הידיים שלכם, חבל על האנרגיה שלכם. אין צורך לסובב את הסנסנים. הסנסנים זה החומר הכי גמיש שקיים, הוא לא נשבר לעולם. למה אתם מסובבים אותו? זה לא נראה טוב, וזה סתם גוזל מכם אנרגיה. אם יש צורך, אני נותן לסנסן איזה חצי סיבוב כזה, בשביל שישב בצורה יותר טובה במקום, או אני לא יודע מה. אבל אני לא אסובב את הסנסנים כל פעם שאני קולע איתם. אין סיבה לעשות את זה. פשוט קולע ככה ישר. אולי הסנסן באופן טבעי עושה איזה רבע סיבוב כזה, אבל אני לא מנסה לסובב אותו. אני רק דואג שהקינקים יהיו במקום הנכון,
אפשר לראות שהסנסנים כן כאילו עושים קצת סיבוב כזה, אבל זה לא שאני מסובב אותם בכוונה. הם עושים את זה באופן טבעי. לקליעה צרפתית אנחנו נבחר קולעים ארוכים, דקים יותר מהניצבים, אם אפשר, ואם אפשר, שטוחים. אנחנו נניח אותם על הצד השטוח שלהם, ותוך כדי הקליעה אנחנו נדאג לעצב גם. אנחנו נדאג שהקינק יצא בדיוק מעל הניצב ולא בשום מקום אחר. הרווחים פה ממש קטנים וממש קשה לי לעבוד איתם. שימו לב שאני ממש דואג שהניצבים יישארו במקום, שהקולעים לא ימשכו אותם אל מחוץ לפוזיציה שלהם. מחזיק הכל במקום. אני מוודא גם כמו שאמרתי שהקולעים יישארו ישרים. אם התחלתי עם הקולע בצורה כזו שהוא שטוח, אז הוא יישאר ככה לכל האורך. הנה, זה קולע קצת עבה, אז מה שעשיתי, הכנסתי אותו קודם פנימה, ועכשיו אני מוציא אותו החוצה, ואז הוא מפעיל פחות כוח על הניצב ופחות מושך אותו החוצה. השמירה הזו על סדר והיכולת לעבוד עם ניצבים בודדים ולשמור אותם במקום ולגרום להכל להיות מסודר, זו מיומנות מאוד גבוהה שלוקח זמן לרכוש. אז לאט עם זה. חשוב מאוד להבין את הטבע של החומר, את הנטייה של החומר, אם זה להתקפל, אם זה הנטייה של הניצבים לצאת מהמקום. חשוב להבין איך לשמור על הכל במקום, וזה יכול לקחת קצת זמן. כמובן שאני גם מדי פעם מסתכל על כל הסל, ככה מרחוק, מנסה להבין אם הזווית שווה לכל האורך, אם אין כל מיני חריגות ודברים מוזרים. ואם אני רואה חריגות, אני מנסה לסדר אותן מיד. הניצבים במקרה הזה לא משמעותית יותר רבים מהקולעים. פשוט עניין של מיומנות, לדעת איך לעבוד עם הקולעים ולשמור על עיצוב של הסל ולעצב תוך כדי. זה לא פשוט, סנסנים זה חומר מאוד קשה לעיצוב, חומר שעושה מה שהוא רוצה. אנחנו פשוט במלחמה איתם ואנחנו לרוב מפסידים, אבל אם הרצון שלנו יותר חזק מהרצון של הסנסנים, אז אנחנו יכולים ליצור משהו מסודר. אם הייתי רוצה לעבוד עם קולים כפולים, כמובן שהייתי עובד גם עם ניצבים כפולים או עם ניצבים מחומר אחר. העניין הוא שהניצבים לא תמיד משתלבים יפה כל כך עם כל חומר. יש להם אופי מאוד מיוחד ומראה מאוד מסוים. וזה גם משהו לחשוב עליו. עכשיו, למה לא בעצם לקרוא את כל הסל בוויילינג? אז וויילינג זו שיטה הרבה פחות יעילה מקליעה צרפתית, הרבה יותר איטית.
הרבה יותר איטית, הרבה יותר בזבזנית. הייתי אומר שהיא ווילים ב4, לצורך העניין פי 4 יותר בזבזנית מהקליעה הצרפתית. בקליעה הצרפתית הקולים יושבים אחד מעל השני בצורה מסודרת, וזה הקליעה בעצם הכי יעילה שיכולה להיות מבחינת שימוש בחומר. הכי קלה והכי חסכונית. חוץ מזה, היא, כמו שאמרתי, גם הכי מהירה. אז יכול להיות שהיא לא חזקה כמו קליעה ב4 קולעים. אם אנחנו רוצים שכל הסל, כל המבנה, הקונסטרוקציה של הסל תהיה חזקה, אולי באמת כדאי לעשות חגורות עבות יפות של קליעה ב4 קולעים, בין לבין, אבל לקלוע סל שלם בקליעה ב4 קולעים זה פשוט תהליך מייגע. קודם כשקלעתי את החגורה התחתונה פה ב3, הרגשתי שפשוט לוקח לי שעה לסיים סיבוב, וזה פשוט היה מייגע, התהליך הזה. אז לעשות סל שלם ככה, אם אין לי סיבה טובה מאוד לעשות את זה, אני לא אעשה את זה. זהו, עכשיו, לגבי קליעה ב4 וקליעה ב3, בדרך כלל בחגורה התחתונה אנחנו נשתמש ב3, כמו שאמרתי. קליעה ב4 יש לה שני יתרונות. היתרון הראשון הוא שהיא יותר חזקה, זאת אומרת, היא מחזקת את הקונסטרוקציה של הסל יותר, כי יש יותר חומר. ככל שיש יותר חומר, אנחנו מחזקים יותר את הקונסטרוקציה. קליעה ב5 תהיה עוד יותר חזקה במובן הזה. דבר שני, הקליעה ב4 נראית אותו דבר מבפנים ומבחוץ. אז הרבה פעמים, או אפילו לרוב הייתי אומר, בחגורות העליונות, אנחנו נקלע ב4 קולעים. כי החגורות העליונות נראות, החגורות התחתונה לא כל כך רואים אותה, לא מסתכלים עד למטה ורואים את החגורה התחתונה, אבל החגורה העליונה, לפעמים גם חגורה אמצעית, תלוי מה הגובה שלה, אנחנו רוצים שהיא תראה יפה גם מבפנים, כי רואים גם את החלק הפנימי שלה בגלל שהוא למעלה בסל. ועוד דבר לגבי קליעה ב4, שהיא דורשת פחות מהקולעים. אם אני עובד עם קולעים פחות גמישים, למשל כמו אשחר לפעמים, או חומרים אחרים שהם פחות גמישים, קליעה ב4 תדרוש מהם פחות, ותקשה עליהם פחות, והם פחות יקבלו את הנטייה להישבר, כמו אם הייתי קולע ב3, ואז אני הולך מאחורי 1. קליעה ב4, כמובן שאני מדבר על קליעה ב4 של מאחורי 2, אנחנו בעצם מקלים על החומרים הפחות גמישים. אז זה לגבי ההבדלים בין קליעה ב3 וקליעה ב4 קולעים. הדברים הכי חשובים שצריך לזכור על סנסנים, זה קודם כל, בראש ובראשונה, הקינקים, ואחר כך חיתוך של קצוות מכוערים. זה אולי משהו שקצת פחות דיברתי עליו, אבל חשוב מאוד מאוד להיפטר מקצוות מכוערים ולא לשלב אותם בתוך הקליעה שלנו. אני באופן אוטומטי קולע קליעה של מאחורי 1. אז הנה, חזרתי קצת אחורה, ונקלע מעל 2 מאחורי 2. חוץ מהקינקים והקצוות המכוערים, דיברנו גם על הידוק, שהוא עניין מאוד מאוד קריטי לעבודה יפה, לא רק בסנסנים, אלא בכלל. ודיברנו גם על החשיבות של ההשריה והכנה של החומר. עוד משהו שמבחינתי הוא מאוד חשוב בסנסנים, זה להוסיף איזשהו פס צבע לסנסנים, להוסיף איזשהו פס לחומר אחר, או איזשהו שילוב של חומר אחר. בדרך כלל אני אוהב לשים לפחות פס אחד לקראת הסוף של חומר אחר. כי הסנסנים לבד, הצבע שלהם די חיוור, די משעמם, די אפור, ומבחינתי הוספה של צבע לסנסנים יכולה לתרום בצורה עצומה למראה של הסל. אז פה הכנתי לעצמי כמה ענפי ערבה, ואנחנו בחגורה העליונה נעשה פס אחד של חום. נוסיף טיפה עניין לסל הזה.
לגבי סיומת, שוב, אותם חוקים חלים. אנחנו רוצים לוודא שהקינקים ייצאו בדיוק איפה שאנחנו מתכוונים שהם ייצאו, ולא בשום מקום אחר. אז אני מוודא, שאני מקפל את הניצב, שיצא פה קינק, ולא בשום מקום באמצע, שיהיה ישר בצורה כזו. זה ייתן לי את המראה הכי יפה, וכשאני קולע, אני רוצה שהקליעה תהיה כמה שיותר מתעגלת וכמה שפחות קינקים. אז אני מאוד מאוד אשתדל שזה יקרה. זה לא פשוט, בכל זאת הנטייה של הסנסנים להתקפל היא מאוד גדולה. אני מושך את הקולע בצורה כזו. אם הוא שטוח, אני עדיף שהוא יישאר שטוח, כי אם אני אמשוך אותו ככה, יש יותר סיכוי שהוא יתקפל. וכשהם נשארים שטוחים, שומרים עליהם שטוחים, הם מתקפלים פחות מהניסיון שלי. עוד דבר שאפשר לומר על הסגירה זה שבמקרה הזה, בגלל שיש לי יתרה די ארוכה והמרווחים די קטנים, אני מרשה לעצמי לעשות סגירה של 5, אבל אם היה לי פחות אורך לעבוד איתו, הייתי עושה סגירה אחרת, כי אני לא רוצה להשתמש יותר מדי בחלק המסולסל, אלא אם כן אין לי ברירה. אני מעדיף שהסגירה תהיה כמה שיותר מהחלק הישר וכמה שפחות מהחלק המסולסל. אז פה ממש אני מגיע לסוף עם החלק המסולסל, אבל זה בסדר. עוד דבר שאפשר לומר על סגירות של סלסלים זה שהרבה פעמים כדאי להשחיל את הקצוות פנימה, בגלל שזה לא תמיד מחזיק את עצמו במקום טוב כמו ערבה וחומרים אחרים. במקרה הזה אני חושב שזה יחזיק מצוין, אז אפשר לחתוך בחוץ, אבל אם יש לי איזשהו ספק, אני אכניס את הקצוות פנימה בסופו של דבר, או אפילו תוך כדי התהליך כדי לחסוך לעצמי עבודה. עוד משהו, זה שבדרך כלל אחרי שאני מסיים, הרבה פעמים יש לי קשת, כיפה גדולה כזאת פה בתוך הסל, אני פשוט אדחוף אותה פנימה, יניח את זה על שולחן או על משטח, אדחוף אותה פנימה וישר אותה, אחרי שהסל מוכן, ואז ככה יהיה אפשר גם באמת להניח דברים בפנים בלי שתהיה זווית.